שלום, כאן זאב הרן, ואני רוצה בשניות אלו לחשוף בפניכם מושג חדש שנקרא חוויית קנייה. מה זה אומר חוויית קנייה? מעבר לצורך הבסיסי האלמנטרי של מילוי חוסרים בבית שאנחנו עושים בכל קנייה שלנו, זה מלווה בתחושת חוויית קנייה. עצם השוטטות בין המדפים, לראות את כל הצבעים והריחות, הכמויות והשפע, זה יוצר אצלנו חוויית קנייה, מה שמעמיד את כל הקנייה שלנו בסיכון. בין הטיפים שיש לנו כדי להתמודד עם החוויית קנייה, זה א', לא לבצע קנייה ספונטנית. תמיד לנהל קנייה מתוך רשימה שנערכה בבית. טיפ שני, להשתדל להימנע כמה שאפשר מלקחת ילדים לקנייה. בשבילם זו חוויה, בשבילך זה חור בכיס. טיפ שלישי, מומלץ מאוד, לעולם לא לבצע קנייה כשרעבים. לסיכום, קמת בבוקר, עשית שופינג עם אשתך, כל השאר זה מינוס.